מה אורך החבל שיכול לקבל ראש ממשלת מדינה קטנה מנשיא המעצמה הגדולה בעולם? זה נשמע כמו חידה ישראלית או אולי מבחן אמריקאי. בשביל הפתרון נמצאים כאן פרופסור אודי זומר, מרצה באוניברסיטה של העיר ניו יורק ובבית הספר למדע המדינה באוניברסיטת תל אביב. ונדב תמיר, מנכ״ל J Street ישראל. ומצטרפת אלינו בזום העיתונאי טל שניידר, שהיא מומחית גדולה לפוליטיקה אמריקאית, והיא כבר התחילה ללוות את הבחירות בקהילה הנ שלום לכולם. Uh, שלום uh, uh, גם uh, לך, טל, uh, שמצטרפת אלינו בזום, ונתחיל ברשותכם איתך. טל, ראש הממשלה נתניהו מתייחס לארצות הברית מצד אחד כידידה, אבל מצד שני הוא אומר, המלחמה הזו היא שלנו. איך ביידן בעצם אמור לקרוא את המסרים הסותרים האלה? Uh, כן, טוב, ברור שהמלחמה היא שלנו והיא לא מלחמה של ארצות הברית. אבל ארה״ב היא עומדת חזק מאחורי ישראל, וישראל מאוד זקוקה לאמריקאים, אנחנו רואים את זה בכל רגע ורגע, גם סיוע כספי, סיוע בתחמושת, סיוע אסטרטגי, ייעוץ, וכמובן אה, מחומת מגן דיפלומטית שהם אה, נותנים לנו. אנחנו לא יכולים לזוז בכלל בלי התמיכה והגיבוי האמריקאים, ואם האמריקאים לא היו אה, מרוצים והיו מחליטים שנמאס, אז אה, אנחנו פשוט היינו באמת... אה, לא, לא יכולים להתקרב להגשמת משימות יעדי המלחמה. גם עכשיו אנחנו מתקשים להגיע לשם, אבל בלי הגיבוי האמריקאי אין לנו פשוט סיכוי. אז פשוט יש הרבה מהלכים דיפלומטיים שמאוד מאוד עדינים פה, שברגע שישראל משתלחת באמריקאים באופן פובילי, כמו בנושא פתרון שתי המדינות, זה לא מועיל לנו בלשון המעטה. עכשיו יכול להיות שאין פה אף אחד שהוא בעד פתרון שתי המדינות לגמרי בשלב הזה, אבל הסגנון והאופן שבו, שבו יש לנהל את זה מול האמריקאים הוא באמת קריטי ביותר. ולכן כן. אני מתפלאת שיוצאים כל מיני הודעות כאלו מישיבות הסיעה ומכל מיני מקומות שבהם נשמע כאילו הסגנון הרגיל של נתניהו שהוא משתלח, זה, זה לא מתאים בשלב הזה ובגלל ה... סיוע גדול שאנחנו זקוקים לו. אז בואי נדבר רגע באמת עוד קצת על הפער הזה בין ביידן שמסמן את היום שאחרי באמת בדמות רשות פלסטינית מחודשת, ככה הוא מגדיר אותה, שאחראית ושולטת ברצועת עזה, ומולו, כמו שאת אומרת, נתניהו בכל מיני מסרים שמתנגדים לזה, את חושבת שבסוף נתניהו ימצא את הדרך לגשר בין הפער הזה, או שזה ממש משהו שמנט טו בי כל הדרך? תראי, צריך להגיד בכנות שגם יאיר לפיד הוציאה לי הודעה שהוא מתנגד לחזרתה של הרשות הפלסטינית בקונסטילציה כלשהי לעזה. אז את רואה בישראל קונסנזוס די רחב. בהיבט הזה של התנגדות לפתרון שתי המדינות בכלל ובפרט ספציפית שהרשות הפלסטינית תקבל איזושהי יכולת לפעול בעזה, להשתלט על עזה. וכן, אני רואה פה פער מאוד גדול בין הגישה הישראלית, שוב אני אומרת, זה המנהיגים, אבל גם הקונצנזוס ברחוב, בציבור הרחב, ולבין מה שהאמריקאים משרטטים כאיזשהו פתרון. אז לכשיגיע הרגע הזה של ההתנגשות, תהיה בעיה. אנחנו חושבים שהוא יגיע מאוחר ככל האפשר, וזה לא, אה, לא משהו שקורה, וצריך לזכור גם את השעון הפוליטי האמריקאי, הם נכנסים לשנת בחירות, אה, בעצם עכשיו אנחנו בתקופת החגים כן. האמריקאית, שהכל שם עדיין מוזק, קריסקס חמובן... מעבר לדלת, אבל בחמישי בינואר העניינים יחזרו שם לפעילות מאוד מאוד אינטנסיבית, State of the Union, הנאום על מצב האומה, וכל זה, יצטרכו לתת שם... תשובות יותר קונקרטיות, ואז אז יתחילו הפערים האלו להיווצר. כן, אז אנחנו נדבר עוד מעט גם יותר לעומק על הבחירות שמעבר לפינה בארצות הברית, אבל קודם פרופסור אודי זומר, כל הדברים שאנחנו שומעים מטל הפער הזה, מה הוא בעצם אומר לגבי אורך החבל שאנחנו מקבלים מהאמריקאים בכל הנוגע למלחמה? אז אני חושב שקודם כל אני מסכים עם מה שטל אמרה, אני חושב שרק צריך שנייה לחזור אחורנית כדי להבין כמה התלות שלנו באמריקאים היא תקדימית. ואני לא יכול, קשה לי לחשוב על נקודה בהיסטוריה הישראלית שבה היינו כל כך קשורים לאמריקאים. בשמיני, תשיעי, עשירי, 11 באוקטובר, אני רק מזכיר לנו שהמנהיגות הישראלית לגמרי נעלמה. היה נאום של הנשיא ביידן, שממש החזיק את החברה הישראלית, כאילו החזיק אותנו ביחד. כן, אנחנו קצת, יודעים, הקצב הרעיונים הוא כל כך מהיר, כן? רק לפני שבוע חווינו בשחרור חטופים כל יום, עכשיו אנחנו חזרה בלחימה, כן? זה הרגע הקצב... כזה של המבוגר האחראי. זו הנקודה שבה הרגשנו שהחברה הישראלית באמת הייתה מאוד קרובה, זאת אומרת, בכל רמה, כן? ברמה של החברה הישראלית. ברמה האסטרטגית, כן, טל הזכיר את זה, אבל צריך לזכור, כן, ברמה המעשית, הנשיא ביידן הזיז שני נושאות מטוסים כדי שלא תהפוך להיות פה מלחמה רב-זירתית. אנחנו עם הזירה אחת בינתיים, ההישגים שלנו, החיילים שלנו נלחמים כמו אריות, אבל ההישגים הם עדיין מוגבלים, כן, אנחנו כבר ביום ה-58 של הלחימה, נכון? גם המשימה היא לא פשוטה בכלל. והמשימה היא לא פשוטה, ועדיין, כן, אז העובדה שאין מלחמה רב-זירתית זה במידה רבה בגלל המהלך האסטרטגי הזה שהנשיא Ee, זאת אומרת, אנחנו בעצם רואים פה איך האמריקאים, ועד היום, כן, אנחנו רואים שהאמריקאים מעורבים בתהליכי קבלת ההחלטות בתוך הקבינט, כן, כשנשיא ארה״ב וראש ממשלת ישראל יושבים באותו קבינט, מי שמקבל החלטות זה לא ראש ממשלת ישראל, בסדר? כאשר יש לנו תהליך של אה, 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 משא ומתן לשחרור חטופים או בני ערובה, כן, ושבויים, והטרמינלוגיה פה היא חשובה, כן? Ee, בסופו של דבר האמריקאים, אנחנו מדברים על, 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 הרבה על מה שראש המוסד עשה, וראש המוסד עשה הרבה מאוד, אבל כשראש ה-CIA מעורב, כן, וכשמזכיר המדינה מעורב, וכשנשיא ארה״ב עצמו מרים טלפונים למנהיג הקטרי ולמנהיג המצרי, אז האמריקאים מעורבים בצורה שהיא באמת, קשה לחשוב על, על אני מקווה לשאול על תקופה אחרת שבה האמריקאים היו כל כך, כל כך מעורבים. בדיוק בהמשך לזה אני רוצה לשאול אותך, כמו שאתה אומר, אנחנו שמענו את ביידן מההתחלה, אנחנו רואים גם את בלינקן שמגיע לכאן פעם אחר פעם, וגם האריס, שנואמת אתמול ונותנת ככה אה, חמישה עקרונות אה, שמסמנים אה, את היום שאחרי, או מה יכול לעשה ואל תעשה בכל הנוגע לעזה אה, עד היום שאחרי. לאוזניים ישראליות, או אם לדייק, לאוזניים של הקואליציה הנוכחית, הדברים שהיא אומרת שם נשמעים איזושהי תחילת דרך של וטו, אולי סנקציות. אז בואי בוא נגיד שנייה משהו על הקואליציה הנוכחית, בסדר? אנחנו כרגע נמצאים במדינת ישראל בנקודה שבה מי שניהל את, המג... את, ה... את מערכת היחסים שלנו עם ארצות הברית, כן? שזה בסופו של דבר דרמר ונתניהו, עשו את זה בצורה שאי אפשר לתאר אותה אחרת מאשר כטעות אחרי טעות אחרי טעות. ואני מדבר רק על שתי טעויות מרכזיות, כן? טעות אחת זה הסיפור הזה שהפכו את הסוגיה הישראלית לסוגיה שהיא סוגיה מפלגתית. בסוף בוושינגטון, רוב הסוגיות המפלגתיות, שזה אמריקה... שזה קרה לאורך שנים. כן, אמריקה, אני חושב שהצורה, הנקודה הכי בולטת שזה הייתה ב-2015, כשהם מבשלים ביחד עם ביינר, אה, דובר בית הנבחרים, את הנאום של נתניהו מאחורי הגב של, אה, של אובמה. היו שם עוד כל מיני רבדים לסיפור הזה, לא ניכנס אליהם, אבל בסופו של דבר העניין שמדינת ישראל, או הסוגיה הישראלית, כן, הופכת להיות עוד נושא שעליו הדמוקרטים הרפובליקנים חלוקים, זה אה, אה, טעות היסטורית. ועכשיו, להוסיף חטא על פשע, זה לעשות את זה, ואז לבוא ולשים את כל הקופה, את כל הקופה הימרנו על מפלגה אחת. ואיזה מפלגה זאת הייתה? מפלגה לא נכונה מסתבר, כן? כי ביום שבו היינו צריכים, אומנם ביידן עכשיו בנשיאות, כן? אבל יש לנו נשיא דמוקרטי שרמת המחויבות שלו למפעל הציוני, אני לא סתם מסתמש במושגים האלה, כן? נשיא אמריקאי, כן? הוא מאומה אחרת. רמת המחויבות שלו למפעל הציוני פשוט חסרת תקדים. דיברנו על מה שקרה בימים הראשונים, אחרי השביעי באוקטובר. המחויבות שלו לעסקת החטופים ובעוד הרבה מאוד רמות אחרות. אבל זה ביידן. מה אתה יודע להגיד על העמדות של הציבור האמריקאי בכל הנוגע לישראל עכשיו ולמלחמה? אוקיי, okay, אז אנחנו פה, אנחנו יושבים על, על נתונים של סקרים. כן, יש סקרים יחסית מעודכנים, כן? ויש שם פערים, יש שם פערים משמעותיים, יש שם פערים, יש את הקבוצות שאנחנו יודעים שהן בעייתיות, כן? האנשים, הדור הצעיר, הוא דור שרמת התמיכה בו היא נמוכה. השחורים, המיעוטים, הלא לבנים, רמת התמיכה הנוחה, אבל אנחנו הרבה פעמים האמריקניסטים אומרים שהסיפור הזה של מדיניות חוץ לא באמת משנה בסוף לבחירות. טלי הזכיר את העניין הזה שיש בחירות עוד קצת פחות משנה, ושנת הבחירות התחילה, בסוף הפריימריז מתחילים באמת אחרי החגים, אבל שנת הבחירות אנחנו... פחות משנה לבחירות. פחות משנה, אז בהגדרה אנחנו בתוך שנת בחירות, כן? ואנחנו נוטים להגיד שבסוף מה שאמריקאים ואמריקאיות מצביעים עליו, זה עניינים שקשורים למדיניות פנים ובעיקר כלכלה. כן, קלינטון אמר, it's the economy stupid, כן, זה הכלכלה טמבל. אני חושב שמה שאנחנו רואים פה, לפחות לפי הסקרים, בסדר, זה נקודה שבה הסיפור הזה של עזה, בסדר, הסיפור הזה של המלחמה כרגע, שאנחנו נתונים בה, והמעורבות הכל כך עמוקה של האמריקאים, והזיהוי הכל כך עמוק של הנשיא ביידן באמת זיהה לנו בצורה חד משמעית עם ישראל ועם המטרות הישראליות. את רואה, מבחינתי, הדבר שמאוד מאוד בלע בסקרים, זה העובדה שהרוב ברמה של 70-80 אחוז, וזה בלי קשר אם זה דמוקרטים, או צעירים, או אה, לא לבנים, כן, שזה הקבוצות שאמרנו שהן בעטיון, מבחינת ישראל, מבחינת כולם, הנושא הזה, 70-80 אחוז מהם חושבים שהוא או חשוב מאוד, או עוקבים אחריו בצורה רבה מאוד, או בצורה רבה, כן, באדיקות, באדיקות או באדיקות רבה. זאת אומרת, בעצם אנחנו רואים מצב שבו, עכשיו אני לא יודע להגיד מהי החד משמעית, כן? אבל אני חושב שהנושא הזה הוא כל כך מרכזי, וגם באיזשהו מקום, אני חושב שזה קצת מתאים לה, לאתוס האמריקאי הזה, כן? של מלחמת טובים נגד רעים, מלחמת בני אור ובני חושך, כן? כן, עד שהם שולפים מן האוב את אוסמה בן לאדן, וכולנו ראינו okay. מה קורה עם זה. נדב, אני רוצה רגע, דיברנו על התפיסה של הציבור האמריקאי, אבל בואו רגע נתמקד בציבור ספציפי בקרב האמריקאים, יהודי ארצות הברית. ככה אנקדוטה, ראיתי פוסט של... אמריקאית יהודייה שחיה בארצות הברית, ואומרת, אני אף פעם לא הרגשתי יהודייה, המשפחה שלי אף פעם לא קיימה דברים יהודיים, אבל עכשיו בעקבות המצב היא שמה תמונה של ארוחת שישי עם חלב, היא אומרת, עברנו תהליך יהודיזציה. אז מעניין אותי לשמוע מה אתה, איך אתה רואה תמונת המצב בקרב יהודי ארצות הברית עכשיו, בכל הנוגע גם לכאן, לישראל, וגם לתחושת הזהות הפנימית שלהם. אז א', הרבה מיהודי ארצות הברית מרגישים מאוימים. בגלל ההפגנות, בגלל השיח המאוד מאוד קשה בנושא הישראלי, לגבי מה שקורה בקמפוסים. הרוב הגדול של יהודי ארצות הברית תומך במהלך של ביידן, אבל צריך להבין שכשהם תומכים במהלך של ביידן, של התמיכה בנו ב, במערכה נגד חמאס, הם באותה מידה גם תומכים בביידן, רובם, בזה שהוא קורא לזה שצריך להיות אופק מדיני, וזה שצריך להקפיד על החוק הבינלאומי. וזה שצריך להפריד בין אזרחים לבין חמאסניקים, כל מיני מסרים שבישראל לא כל כך רוצים להקשיב להם. והמסרים האלה הם סופר חשובים לא רק מסיבה מוסרית, למרות שאני חושב שהנושא המוסרי הוא בהחלט לא נושא שאפשר להזיז אותו מה, מהשיקולים, אבל היכולת, הלגיטימציה, התמיכה האמריקאית, כמו שאמרו קודמיי, היא קריטית לישראל. נראה לי שאנחנו מתחילים לראות אצל נתניהו חזרה לימים של אובמה. שבהם שהוא חשב שמבחינה פוליטית משתלם לו אה, להתעמת. אז זה היה בגלל שאובמה באמת לא הצליח להתחבר לרוב הישראלים כמו שהצליח ביידן, שכמו שאמר אודי, הוא היה באמת ה father figure שחיבר אותנו כשלא היה לנו כזה אצלנו. אה, אבל החישובים של ביבי כיום הם איך הוא שומר את הקואליציה שלו. ובקואליציה שלו, השיח של, אה, של ביידן, הציפיות של ביידן, מה ה-exit strategy, מה היום שאחרי. רשות פלסטינית, פתרון שתי המדינות, זה, זה משהו ש... ולכן, כיוון שביבי פועל באופן טקטי כרגע, הוא חושב שאולי העימות הזה משרת אותו כדי לשמור את הקואליציה כן. המאוד בעייתית שלו. אתה יודע, אתה בימים אלה גם חלק ממטה החטופים, מטה כמובן להשבת החטופות והחטופים. אנחנו רואים את הקשר המיוחד, אפשר להגיד, של ביידן עם החטופים, עם הניסיונות והדאגה לשלומם ולהשבתם. כל חטוף אמריקאי שמשתחרר, הוא מיד יוצר איתם קשר בלתי אמצעי. תכניס אותנו רגע למאחורי הקלעים, כמה ביידן באמת מחובר לאירוע הזה של החטופים? אני אגיד דבר אפילו חריף, שלולא המעורבות של ביידן בתחילת הדרך, אני חושב שרוב החטופים כבר לא היו חיים. Oh. האינסטינקט של ממשלת ישראל בתחילת הדרך, הייתה שיש איזה מספר, שהוא נזק נלווה, שמחשבים אותו יחד עם חישוב ה... ההרוגים שיש לנו בצד במלחמה, כי המטרה היא לשטח את עזה ולחסל את חמאס. וביידן מההתחלה שם את היד על ההגה ואמר, hold your horses, ואני חושב שהוא במידה רבה הציל את החטופים. דרך אגב, הוא לא רק פועל למען החטופים האמריקאים, למרות שזה כמובן מחויבות חוקית שלו, הוא עובד קרוב מאוד עם האנשים שלנו, כולל ביל ברנס, ראש ה-CIA, שעובד עם... וכולל החבר'ה שעובדים עם ניצן אלון בנושאים המודיעיניים צמוד מאוד, ומנסה לעזור לנו בעניין הזה. ולכן אני חושב שיש לו תפקיד משמעותי אה, בעובדה שעדיין יש אה, חטופים ובניסיון לשחרר אותם. אה, וזה חלק מתוך בכלל תפיסה שהוא אמר לנו, רבותיי, אני מבין שאתם כועסים, הזעם שלכם מוצדק, מה שעשו חמאס פה זה היה דברים ברברים וברוטליים בצורה שלא ראינו מאז השואה. מצד שני, אנחנו כאמריקאים למדנו את הלקח. של 9-11. מה קורה כשאתה בא עם הרבה מאוד תחושת צדק ונקמה ואתה מש, מ, מסתבך? ולכן צריך לחשוב רציונלי, צריך להבין איך יוצאים מהנקודה הזו, צריך להבין מה מנגנון היה הסיום, מה שממשלת ישראל נמנעת מלעסוק בו. כן, אז מה אתה חושב שישראל צריכה לעשות עכשיו בשביל לאפשר, מה שנקרא, לביידן להמשיך לעזור לנו? אנחנו צריכים להבין שהלחימה חייבת להיות הרבה יותר כירורגית. מי שחושב שבאמת אפשר להשמיד את חמאס בדרכים צבאיות, כמו שלא הצליחו להשמיד שום אויב בדרכים צבאיות, אני נלחמתי ממלחמת לבנון הראשונה, מגן על הבית שלי במנרה וראיתי שלא מצאנו שום פתרון בצורה צבאית, בסוף אתה צריך פתרונות מדיניים. זה נכון שהמרכיב הצבאי הוא חלק מזה והוא הכרחי, אבל ביידן אומר לנו, הפעולה הצבאית צריכה להיות הרבה יותר כירורגית. כמויות הפלסטינים שנהרגים לא יאפשרו לכם לגיטימציה להמשיך את המערכה, אתם חייבים להמשיך את הסיוע ההומניטרי ואתם חייבים לתת תמונת מצב של היום שאחרי, מה שלפי הבנתי נתניהו אוסר על השרים שלו ועל המנגנונים בכלל לדון בזה. וואו. Wow. כן, מילה שלך. אני רוצה להוסיף קצת על העניין המדיני-צבאי הזה, כן? אני לא okay. אה, אה, מומחה צבאי וגם נורא רגיש לדבר על הדברים האלה, באמת, כשחיילים שלנו כרגע מסכנים את החיים שלהם, חלקם נהרגים, כן? זה, זה אנחנו צריכים, אני נורא זהיר בדברים, כן? אבל אם ניקח שנייה את הפריבילגיה של טיפה להתרחק ולהבין שגם יש פה סיפורים מדיניים, כן? מעבר למערכה הצבאית, אז בסופו של דבר, מבחינת האמריקאים, כן? הסיפור הישראלי, הסיפור עם החטופים, הסיפור עם הפלסטינאים, זה רק אלמנטים בתוך תמונה, הרבה יותר גדולה. קודם כל הסיפור הגדול זה הסיפור של התחרות שלהם עם הסינים. התחרות שלהם עם הסינים זה לא רק בהקשרים של כל מיני יוזמות תשתית שיש לסינים וזה, גם בתוך המזרח התיכון, מוקדם יותר השנה, מוקדם יותר ב-2023. הסינים נכנסו במהלך דיפלומטי לתוך המזרח התיכון, הזירה של האמריקאים, כן, החצר האחורית לכאורה של האמריקאים, ועשו פה מהלך שבו הם חיברו בין האיראנים לבין הסעודים. זה מבחינת האמריקאים היה נורת אזהרה אדירה, כן? הם לא מוכנים להפסיד לסינים כמעט בשום זירה, כן, אנחנו רואים את זה בהרבה מקומות אחרים, אבל בטח לא במגרש הדיפלומטי של המזרח התיכון. המאמץ האמריקאי שכבר לפני כן היה מאוד מאוד משמעותי, כן, ליצור פה ציר אלטרנטיבי לציר הזה של טהרן ובנות הברית שלה, של כן, הציר בלבנון. הרשע. כן, ציר הרשע, או טבעת החנק מסביב לישראל, או כל הטבעת האש, כל הדימויים, לא רק דימויים, אנחנו ראינו שזה לגמרי אמיתי, כן, שכולל עכשיו נגיד גם את החות'ים וזה, כן, המאמץ האמריקאי לעשות פה איזשהו ציר אלטרנטיבי שכולל את, את המדינות שקשורות בהסכמי אברהם, ובייחוד לצרף את הסעודים. קודם כל, חלק מזה כבר קורה, זאת אומרת, הדיבורים על הדברים האלה הם לא... מבין הטילים שנורו על ישראל במהלך החודשיים האחרונים, חלק מהטילים אמנם יורטו על, יד, על ידינו, חלק מהטילים יורטו על ידי האמריקאים, חלק לא מבוטל מהטילים יורט על ידי הסעודים. בסדר? זה משהו שאנחנו... בעצם חלק מהדבר הזה כבר... כבר קורה, האמריקאים עכשיו... אבל פעולה כבר קיים בפועל. כן, והאמריקאים מבינים, בסדר, שהמהלך הזה שהיה נותן לסעודים, אגב, אנחנו חושבים על עצמנו כנורא חשובים, אנחנו חשובים, ומבחינת הסעודים ההסכם איתנו היה רק אלמנט אחד, בתוך איזושהי חבלת מתנות הרבה יותר גדולה, בין השאר מטרייה גרעינית, או אולי אפילו יכולות גרעיניות, ובסופו של דבר המטרה של הסעודים זה להיות ההגמונים במזרח התיכון. זאת אומרת, המאבק הוא בעצם בין האיראנים, שרוצים להיות ההג כן. והסיפור הזה עם חמאס, הסיפור הזה שזה התפוצץ עכשיו, צריך להבין מבחינת האמריקאים הוא בתוך התמונה הזאת, בתוך התמונה של הניסיון שלהם ליצור פה איזושהי מציאות אזורית שהיא א -א -א מתאימה לחזון שלהם, ומציאות עולמית שבה הם הדומיננטים לעומת הסינים. צריך כן. להוסיף גם את האלמנט הרוסי, כי במידה רבה מה שקורה פה זה המשך של רוסיה ואוקראינה, והשותפות בין איראן כן. ורוסיה. זאת אומרת, את זה מלחלה. האמריקאים רואים את זה כמשהו שהוא כולל, וזה גם חשוב לזירה הפנימית. משום שביידן למשל מנסה להעביר את הסיוע לישראל כחלק מחבילה עם אוקראינה. משום שהוא רואה בזה משהו אה, שהולך ביחד, כן. ביכולת של ארה״ב להיות מנהיגת העולם החופשי, והרפובליקנים מקשיעים עליו, הם בכוונה עושים את ההפרדה כדי להכשיל אותו. ואני חושב שראש הממשלה שלנו מעדיף לעזור לרפובליקנים ולא לעזור לביידן לעזור לנו. אז עוד מעט נדבר אולי גם קצת על טראמפ, ואיך אה, הדברים היו נראים אם הוא היה כאן, ואיך הם יראו אם הוא יחזור לכאן, אבל קודם טל... תל... בואי רגע נדבר קצת על הבחירות, כמו שאמרנו, פחות משנה. אני ראיתי שאחד הפרשנים בארצות הברית, הפרשנים הפוליטיים שם, אמר שהמרוץ לנשיאות הזה הולך להיות הכי חשוב מאז 1860. את שותפה לדעה הזאת? מבינה את תחושת הדחיפות הזו? אנחנו בבירור נמצאים מול איזשהו תהום שאפשר שארצות הברית תוכל ליפול אליה במידה וייבחר. נשיא שהוא על גבול הפשיזם מהרבה בחינות, נשיא שניסה להחריב את מוסדות הדמוקרטיה האמריקאים, נשיא שפעל כדי שלא תהליך, זאת אומרת יש לו ממש כתב אישום על, על קונספירציה לבטל את... את מערכת הבחירות של 2020, אז הפחד הוא עצום, אי אפשר כרגע להוריד אותו מהמסלול של המועמדות, כיוון שהמפלגה שלו היא בעצם הפכה להיות כמו איזה עדר של, של גדיים שלא לא פרועי פה אפילו, הולכים אחריו בצורה באמת לתוך האבדון, והסקרים מראים שבציבור האמריקאי יש איזשהו זעם על כך שיש נגדו הרבה כתבי אישום, דבר שמוביל לתמיכה, אנשים סוגרים עיניים בפני הסיטואציה, וכן, אנחנו, אנחנו אני לא יודעת להגיד לך, אם 1860 אני יודעת ש, שהבעיה היא שהדמוקרטיה האמריקאית כרגע נמצאת בפניה, היא שבר עצום. ארבע שנים שלו היו מאוד מפחידות, ארבע שנים שהוא שרת, וארבע שנים נוספות יכולות להיות אה, קטלניות עבור כן. ה... עבור את כמובן מדברת על טראמפ, איי. ואני רוצה רגע שנחזיר את זה טל גם אלינו, ורגע ננסה לדמיין את התרחיש בהינתן שטראמפ אולי ייבחר אה, לכהונה אה, נוספת. מה זה אומר עלינו? אולי דווקא לראש הממשלה נתניהו זה איזשהו חזון אופטימי שיבטל את החזון של ביידן על רשות פלסטינית בעזה. אין תרחישים עם טראמפ, מדובר בסוציופט שלא שולט בתוכניות שלו ובמחשבות שלו. הכל גחמות, אי אפשר לתכנן שום דבר, מדליף חומר סודי שפוגע במדינת ישראל, יכול רגע אחד להגיד לך על גלנט לוזרס והחמאס היו חכמים לעומתם, וברגע השני להגיד לך one state solution, וברגע השלישי להגיד לך שלא בא לו להוציא כסף יותר, ואין לזה, אנחנו בבור ללא תחתית, אני לא באמת יודעת להגיד לך שום דבר לגבי התוכניות שלו, אנחנו כל פעם שומעים, הוא איש הפכפך, הוא איש נטול מעצורים, נטול ערכים, עומד לארבעה משפטים פליליים, ומה אם הוא יבחר ואחר כך יורשע, ומה אם... יש פה עשרים אלף תרחישים, אנחנו באמת לא יודעים. מדינת ישראל כמובן, שנמצאת במקום כל כך רגיש וכל כך בעייתי, בטח לא יכולה לסמוך על אדם שאין לו שום חוט שדרה ושום הבנה ושום העמקה בערך בחומר, הוא לא, לא קורא דוחות מודיעין, הוא לא מעוניין להשמיע, לשמוע לקצינים. תרועת המפלגה הרפובליקנית היא פשוט בדיחה מהלכת בכל בקול המובנים, בכל כך הרבה דברים, גם בנציגים שלהם, חלקם, חלק מהנציגים שלהם בקונגרס, הם יוצאים נגדו כל הזמן ולא מסוגלים להתמודד מולו, ואני אגיד לך את האמת, פחד אלוהים, באמת פחד אלוהים גדול מאוד, מה יקרה אם האיש הזה ייבחר, להבדיל נניח מ-2016 שעוד אמרנו, כנס לשלטון, נראה, הפעם אנחנו כבר יודעים מה הוא עשה. הוא, הוא, הוא ברגע שהוא הוא בכלל אנטי דמוקרטי, הוא רוצה להרחיב את להרוס את השלטון האמריקאי. אז מי אנחנו כישראל בלי אותו גב שנותן לנו הקונגרס והמימון והתחמושת והעמידה בארגונים הבינלאומיים, ההגנה עלינו באו"ם, ההגנה עלינו מול האיחוד האירופי? פחד אלוהים. זה באמת uh, מאוד מטריד. אודי, משפט שלך על טראמפ, ואולי גם איך uh, המלחמה משפיעה על המצב של ביידן לקראת הבחירות. אז... Uh... אולי נתחיל מהשאלה על ביידן, אני לא, אני חושב שזה נורא מוקדם עד הידיים. אתם רוצים לקרוא איזה סקרים ואומרים, הנה זה כן פוגע בו, הנה זה לא פוגע בו. יש עוד המון זמן. יש עוד המון זמן, יש עוד את, הפ... את העונה של הפריימריז שיקרו בכל מיני דברים. יש גם, גם בצד הרפובליקני, אמנם יש, אני מסכים עם טל, שרוב רוב נבחרי הציבור האמריקא... הרפובליקנים לגמרי בכיס של טראמפ, כי הם צריכים אותו בשביל להיבחר מחדש, זאת אומרת, הוא לא בצד של טראמפ, אז אתה לא יעיפו אותך עוד בפריימר לבחירות הכלליות, אבל יש, יש, יש אפשרות, יש דברים, תרחישים שנה זה הרבה זמן. ניקי היילי מצליחה בסך הכל להיות, אה, אה, לבסס את עצמה כמקום שני, יציב ומשמעותי, וניקי היילי זה כבר הרבה יותר קרוב ל, לרפובליקנים כמו שהכרנו אותם, מין בושים כאלה, כן? ג'ה בוש אוקיי. או ג'ורג' בוש, כן? אה, אז אני חושב ש, אה, שזה משמעותי. כן? אני חושב שמבחינת mm -hmm. הסיפור הזה של דמוקרטיה, אני חושב שמה שאנחנו רואים בצורה מאוד ברורה ברמה הגיאו-אסטרטגית העולמית, כן? שיש לנו פה ציר. של דמוקרטיות ליברליות מערביות שעובדות ביחד בצורה מאוד משמעותית. נדב הזכיר את רוסיה, אני דיברתי קודם על סין, כן, כאלטרנטיבה. כן, אגב, ביום שבו ביידן הגיע לפה, ביום שבו ביידן הגיע לפה, בבייג'ין נפגשו אה, ויקטור אורבן ההונגרי, אה, אה, שי ג'ינפינג, פינג, אה, ולדימיר פוטין, חבר'ה מטהרן. זאת אומרת, האלטרנטיבה, הציר הדמוקרטי של הדמוקרטיה הליברלית המערבית הזאת, הוא ציר מאוד, שממש משפיע על האופן שבו התהליכים של הביטחון הלאומי של העולם, כן? הגיאו-אסטרטגיה של העולם, מאורגנת. כן? כן. זה לא סתם שהאמריקאים מתחברים עם האוסטרלים, ועם הצרפתים, ועם, כן. ה... ועם הבריטים, ועם הגרמנים, ואיתנו. כן. אוקיי? ופה צריך לזכור קודם כל שמבחינתנו, מדברים על דמוקרטיה בארצות הברית, חשוב קודם כל לשים לב אצלנו, אוקיי? שהמקום שלנו בציר הזה, והמקום הזה, שלנו מוצרי זה קודם כל מאפשר לנו את הביטחון הלאומי, את הביטחון של מדינת ישראל, כן? שתי נושאות המטוסים האלה שיושבות שם, הביקור של ראש ממשלת אנגליה, המחויבות של קאנצלר גרמניה, כל הדברים האלה, זה דברים שמקומנו שם לא בגלל שאנחנו אה, חכמים וכי יש לנו הייטק, או אפילו בגלל שאנחנו יהודים, זה בסוף בגלל שאנחנו מערכת דמוקרטית, ליברלית, מערבית, ומנסים להישאר כאלה, בסדר? על אז... כל השנה האחרונה הדברים האלה מאוד חשובים. משפט שלך, נדב, על uh, טראמפ-ביידן טראמפ, כמו שאמרה טל, ואני חושב שאי אפשר לתאר את זה יותר טוב, את כמה שהוא בלתי צפוי וכמה שהוא מובל מנרקסיזם ולא משום ערכים, אבל אני כן חושב שנתניהו אה, אה, מעדיף אותו, בונה עליו, פחות בגלל טראמפ, יותר בגלל שהבייס האבנגליסטי, אה, שהוא בסופו של דבר רוצה שיהיה פה אה, ארמגדון כדי להביא שוב את ישוע, אה, והארמגדון הזה זה בדיוק ההתנחלויות והדברים שאהובים על אה, קואליציית... אה, נתניהו, ולכן אני חושב שבפירוש נתניהו מעדיף ש, שביידן ייכשל בבחירות, אבל אני מסכים עם טל שמבחינת מדינת ישראל וגם מבחינת מה שאודי אמר, של היכולת שלנו להיות חלק ממחנה דמוקרטי ליברלי, זה יהיה אסון. כן, אז באמת עוד משהו שקרה לפני מספר ימים, מזכיר המדינה האמריקאי לשעבר קיסינג'ר בגיל 100, נפטר, אני אשמח ככה לכמה מילים של כל אחד מכם בקצרה. לסיום, טל, נתחיל ממך, אולי קצת על מי שהוא היה והקשר שלו באמת אלינו. טוב, הוא היה זה שחצב את מערכת היחסים בין סין לארצות הברית, ולכן אני חושבת שבמובן הזה הוא נחשב, ואחר כך כמובן גם היה מגעים בין רוסיה לארצות הברית. Ee, בתקופת גורבצ'וב, במובן הזה הוא נחשב אולי גדול הדיפלומטי, משרת תחת 12 נשיאים, אז זכורים לו הרבה מאוד מהלכים, ויחד עם זאת הוא תמיד נשא איתו את אותו, אה, את אותו פחד של ילד שניצ... ש... שהמשפחה שלו ברחה מגרמניה אה, כשהוא נער, והוא ראה כבר מתוך אמריקה את הזוועות Uh, שעשו לעם היהודי ולכן תמיד הוא העדיף להיות uh, בצד המאוד כוחני כלפי מה שהוא חשב כל מה שאירח מקומוניזם דיקטטורה וכולי וזה עלה גם בחייהם של הרבה אנשים חפים מפשע ולכן הוא גם היה נחשב לדמות שנויה ב... במחלוקת עבור הישראלים, כמובן אנחנו בזווית שלנו מכירים את סיפורי הלחץ על מצרים ואת ה, מה שנקרא את הנחת התשתית שאפשרה אחר כך בשנת 77 להתקדם להסכם השלום שעד עצם היום הזה הוא הסכם השלום החשוב ביותר של מדינת ישראל, המשמעותי ביותר, אולי גם היקר ביותר, ואנחנו גומרים בימים כאלו שאנחנו תחת מלחמה ותחת זוועה ואנחנו נמצאים בתחתית של התחתית של האווירה הציבורית, אנחנו חייבים תמיד לזכור כמה חשוב הנכס הזה שקוראים לו ההסכם עם מצרים, כמה הוא בכל זאת מצליח פה ושם אה, במצב הנוכחי לעזור לנו, ובסופו של דבר גם הסמל הזה של השלום עם מצרים זה איפשהו נמצא שם אצלנו בתודעה שאפשר לעשות שלום עם אויבים. אני לא, לא יודעת להגיד שום דבר כרגע לגבי ארגון טרור, אין לי שום uh, רצון בזה, אבל, אבל החשיבות של מצרים בחיים שלנו ובסיוע שהם מגישים לנו, הרבה פעמים דרך אגב בלי שהציבור הישראלי מבין את זה, זה קריטי לנו. וקיסינג'ר היה שם כדי להתוות את התנאים, הוא היה שם אה, על ההתחלה, ובכלל כל מי שרוצה קצת ללמוד היסטוריה של דיפלומטיה, מאה שנים של איש שיש מכאן ומכאן, מכל הכיוונים, אבל באמת שווה ללמוד. זה כזה מנעד עצום של עשייה, כן. שזה פשוט אה, ספר היסטוריה. תודה. טל, אודי, משפט שלך לסיום. טוב, אחרי שטל נתנה את כל הזה, אני לא יודעת אם יש לי מה להוסיף המון על קיסינג'ר, בטח לא במגבלות הזמן שלנו, אני דווקא, מה שעולה לי בראש, כשמדברים על קיסינג'ר, זה גולדה מאיר במלחמת יום כיפור, והשיחות שלה עם ניקסון ועם קיסינג'ר, על זה שהיא מחמשת את, ה, את הפנטומים בפצצות אטום, או משהו בסגנון הזה. ואני uh, בימים האחרונים, בשבועות האחרונים, חושב הרבה בעצם על זה שבעצם הסיפור עם גולדה מאיר, כן, הכפרה שלה על מלחמת יום כיפור, בסדר, אם באמת הייתה לה כפרה, זה, זה לא רק זה שבסוף ניצחנו, כן, בין השאר בגלל האיומים שעשתה, ואז הרכבת האווירית שהגיעה כתוצאה מזה. ולא זה שהיא אחרי זה נבחרת מחדש ומתפטרת, כן, לוקחת אחריות, למרות שוועדת אגרנט בסוף הייתה מופקדת על הדרג הצבאי, או נתנה מסקנות גם בדרג הצבאי, אלא דווקא מה שקורה עם ביידן, אומנם ביידן יציר מקיסינג'ר לדעתי ב-21 שנה, אם אני עושה את החישוב נכון, אבל כל פצצות הגרעין והכל, בסוף הכפרה האמיתית, אני חושב, זה הזרע הזה שהיא שתלה אצל ביידן בסיפור האלמותי הזה שהוא מספר כל פעם. שהוא שב ומזכיר כל פעם שהוא מדבר. כל פעם הוא מזכיר, שהיא באה וסיפרה לו ש-We have a secret weapon, we have nowhere else to go. אוקיי? ובעצם אני חושב שזה מה שהזרע הזה שהיא זרה אצל ביידן, את הפירות שלנו אנחנו היום... יפה, נדב. אז יצא לי לפגוש את קיסינג'ר לא מעט פעמים כשליוויתי את שמעון פרס כיועצו המדיני, והיה ביניהם הערכה הדדית בלתי רגילה. ואני חוזר למה שאמרו פה בהקשר של העבודה שלו שהכינה את התשתית באמת לקרטר לזכות בו פירות של השלום עם מצרים, אבל חלק מזה זה היה בתפיסה של המלחמה הקרה, איך מעבירים את מצרים מהמחנה הסובייטי למחנה האמריקאי, ואם אנחנו מייחסים את זה למה שקורה עכשיו, אני חושב שמה שקיסינג'ר היה אומר לביידן, תקשיב, הישראלים היו בטראומה אחרי מלחמת יום כיפור. אבל כנראה שזה הטראומה שבסוף אפשרה להם להבין שהם עשו טעות כשהם לא הלכו למהלך מדיני מול מצרים, כמו שאני הצעתי להם לפני. ואני חושב שזה אחד הלקחים גם של הטראומה שאנחנו נמצאים בה עכשיו, שיכול להיות שהלקח הכי חשוב זה לא רק למה הצבא נכשל בשביעי באוקטובר, כמו למה הצבא נכשל אז. אלא שאנחנו, שרק פתרונות מדיניים בסוף ישנו את הסיפואציה. קונספציה של ניהול הסכסוך. בדיוק, של ניהול כן. הסכסוך, ואנחנו חייבים לפתור את הסכסוך. אני חושב שכשביידן מדבר על פתרון שתי המדינות, הוא מבין שיש פה איזשהו רגע שהוא אמנם טראומה והרבה בלבול והרבה פחד, אבל זה הזמן לעבור לשינוי משמעותי. תודה רבה לכולכם על הדברים המעניינים והמחכימים. ולפני סיום נזכיר לכם להוריד את האפליקציה שלנו, דמוקרטיבי, תודה מיוחדת לשותפות ולשותפים שלנו. הערוץ הזה קיים רק בזכותכן ובזכותכם, שיהיו לכולנו ימים טובים ושקטים יותר, בתקווה שנראה בקרוב מאוד כל החטופים והחטופות בבית.